מה זה נומרולוגיה מחזקת בעצם? נומרולוגיה היא תורת המספרים. היא היכולת לקשר בין מספרים לערכים, לתכונות, לדברים שאנחנו יכולים לממש על עצמנו ולהשתמש בהם בחיים שלנו. זה בעצם לא ניבוי עתידות, כי הכל רשום אחר רשות נתונה. כלומר, גם כשיש לנו את התכונות שלנו וגם כשיש לנו את העיתויים לדברים שהולכים לקרות, זה עדיין מאוד תלוי בנו מה נבחר לעשות, מה הצעדים שנעשה, מה הכלים שניקח איתנו בדרך. ובסופו של דבר, מה שקובע זה המעשה, מה שאנחנו עושים עם הכלים שלנו. מתוך הנומרולוגיה אפשר לדעת ולבחור. יש לנו אפשרות לבחור מה לעשות. אפשר לדעת מתי נכון לי ללמוד, או מה נכון לי ללמוד. מתי נכון לי לצאת לטיולים, מתי נכון לי להשקיע בבית ובמשפחה. אנחנו ממש רואים את זה ומרגישים את זה באנרגיה שלנו, גם אם אנחנו לא מכירים את המספרים וגם אם אנחנו לא מאמינים בזה. זה פשוט קורה בתוך התאריכים שלנו, בתוך תאריכי הלידה שלנו, ואת השנה הנוכחית שלנו, שזה גם הסתכלות נוספת של נומרולוגיה. ואני מזמינה אתכם להמשיך לעקוב אחריי לעוד טיפים מנומרולוגיה. כל הפרטים שלי כאן, מוזמנים להמשיך לעקוב.